לא ידעתי שתכעס כל כך יקירי. כל כך הרבה צנצנות יש לך. על שתיים מהן שמות נשים, אנה מיין, סוד בייקי, נשותיך לשעבר, נכון? בעצם, לכל הצנצנות שמות נשים, אוף, עיניי נעצמות. מדוע שמות נשים לצנצנות וולט? הוא אחז אותה בזרועותיו והניח אותה על השטיח ליד האח. או, אתה כל כך רומנטי, יקירי, אבל חם מדי, אני רוצה לישון. עיני הנעצמו. וולט לחשה, כן, יקירתי, תגיד לי, מה סוד הטבק המתוק, הריח העדין הזה? הדוקטור קירב אותה עוד אל עבר האח, עיניו ירביצים, הוא רחן לאוזנה ולחש. אפר יקירתי, אפר. סוד הטבק המתוק הוא אפר שאני מפיק משריפת גביעות. הדוקטור הוסיף בגיחוך. גם את עומדת להפוך לעשן מתוק, יקירתי. היה חם ולח בתא הכלא הצר. רציתי להסיר את המקטורן הצבאי שלבשתי ואת כובע הברט שחבשתי, אבל החלטתי לא לעשות זאת. כי מי יודע לאן הם יחליטו לטלטל אותנו פתאום. כן, ידענו את הצפוי לנו. ידענו את המסורת הצבאית של כל הממשלות שקמו בארצנו בנוגע ליחס לשבויים. ולמורדים, לפי המסורת, כל איש חמישי מוצא להורג, ולכל השאר קוראים דרור. כלומר משחררים. מאחורי מסורת זו עמדה חוכמה עתיקת יומין. מי שישאר בחיים לאחר ההוצאה להורג של כל איש חמישי לא ישכח לעולם את ההמתנה המותחת והמטריפה את הדעת. אנשי כיתת המשמר כבר תפסו את עמדותיהם, קיוו את נשקם וציפו לפקודה אש כדי לגמור את כולם. ואז יצאתי אני מבין השורות ופניתי למפקד הכלא במילים נמרצות. סלח לי, מון קולונל, אינך מבצע את הפקודות כהלכה. הקצין הביט בי כאילו הייתי נמלה. שמע, קטנצ'יק, אם נגזר עליך למות, עשה זאת לפחות באומץ לב. אינני מפחד למות, אמרתי בעוז, אבל עליך למלא את פקודות של איתך, כפי שנכתבו. בפקודה הראשונה להוציא להורג כל איש חמישי, בפקודה השנייה גם כן כל איש חמישי, וכך הלאה והלאה. מי שמכם מתמצא במתמטיקה, ודאי יבין מיד את התכסיס שלי. מתוך 23 שבועים, בפקודה הראשונה ימותו 4, וישארו 19. בפקודה הבאה, מתוך 19, ימותו 3. הם היו 6 נושאים. עקרון הרכבת, המפואר, האיש הגבוה והשרירי, האיש בעל הבעה הרצינית, האיש הזועם, האיש המשתעל, האיש עם הנזלת, והאיש בעל חליפת הפסים. האיש הגבוה והשרירי היה שקוע במחשבות. האיש בעל הבעה רצינית השקיף החוצה מהחלון. האיש הזועם ישב וזעם. האיש המשתעל השתעל. האיש עם הנזלת קילח את אפו.
והאיש בעל חליפת הפסים הפך אותך בספר מי רצה את הרוזן. ואז הקטר השמיע צפירה עזה ועוד צפירה, הרכבת נכנסה לתוך מנהרה חשוכה, הסתערה בקרון חשיכה מלאה, חשיכה שחורה. כאשר האור חזר אל הקרון, והנה, האיש בעל חליפת הפסים ניצב לבדו. הוא הביט בגביהם של חמישה אנשים שרועים על הרצפה, חמישה סכינים מבצבצים עליהם. הספר מי רצח את הרוזן נשמט מידו השמאלית. הוא העלה מלמל, אין ספק שזה אני.